ויש לנו את השאלה האחרונה, ללכת מכות עם ציון וויליאמסון או סטיבן אדמס? וואו, זה קשה. יאו, הנה. אני הולך עם זיון. כן, ללכת מכות איתו? אני הולך ללכת מכות עם זיון, יש קצת יותר סיכוי. אדמס הוא קיר, הוא מכונה, הוא פרק כל בן אדם נראה לי. הוא חזק בקטע לא ילומן, כי בעצם זה הוא עומד, אתה נתקע בו, אתה מריץ כאילו... אתה פשוט, אם הוא נכנס לך, הוא פרק אותך לגמרי, הוא יכול כאילו לדעתי, הוא גם בא ממשפחה כזאת. של חוטבי עצים. אחותו זורקת כדור ברזל למרחקים אדירים, לחבר'ה שלא רואים אף אחד ממטר, לא הייתי מתעסק עם אדם. אתה אומר שציון יש עוד סיכוי שיפצע לך תוך כדי, יסובב את הברך. אני אעשה תנועה, יסובב איזה מרפק, יש פה איזה צ'אנס, אבל... אדם סירים בן אדם בגובה 2.10 מטר ביד אחת, וראית שהוא הרחיק אותו מזירת המכות שם? כן, וואי, זה נתורה, הוא פשוט לקח אותו וטוב, זה נגמר. זה, הוא לא בהכרח לדעתי חזק. כוח המתפרט שלו מטורף. הוא ידרוס כל בן אדם סביב. כן, זיון כאילו לדעתי במכות, הוא ינסה לתקל אותך, ינסה לעשות לך משהו כזה שתוכל לחמוק ממנו. אבל מאדם סך אתה חומק מ-2.13. זיון הכי בו, הוא 5 סנטימטר יותר גבוה ממני, זה לא... כן, אבל וואלה, הוא חזק. אתה מתחרה עליו, זורק לו חול העיניים, זורק עליו פחית, משהו כאילו... ביתן הביצים. כן, אתה מבין, תדפוק באדמס פחית אחי, כאילו, לא יזיז לו. לא מרשים אותו בכלל. לחלוטין לא אחי. חול בעיניים גם לא תהיה בעיה. זה הוא נראה לי יותר רך במכות. ברור. אחי, אני לא מכיר מישהו, נקרא לזה ככה, קשוח יותר מאדמס. הוא פשוט קשוח. סטיב קר סיפר שהוא היה הולך, שהוא הלך מכות פעם אחת עם ג'ורדן, עם מייקל. כן. כן. בוא נגיד ש... סטיב קר על מייקל. מייקל צריך לפוצץ אותו. כן, הוא סיפר שהוא נתן לו וזה. נראה לי שדבורים כאלה קורים. לא כל השחקני כדורסל הם סופר חזקים או סופר זה. אז עם אדמס לא הייתי רוצה ללכת מכות. לא, אדמס זה... אחי, זה מפחיד. מפחיד בקטע הזוי, כן. סלנטק. אנחנו מסיימים, יש לך איזה משהו להוסיף? כלום, לא יודע. יכול להיות שאני אכתוב ספר, אני מוציא ספר בקרוב. אנחנו נשמח זה, להכניס אותו גם לפודקאסט הזה וגם לסרטונים. לפודקאסט, כן, אני אבוא ואני אקריא סיפור. זה נראה לי יכול להיות נכון. הסיפור של מה שדיברנו. יש את אנדי קאופמן, שהוא אחד הקומיקאים הכי גדולים, ואחד הסרטים הכי טובים של ג'ים קרי זה איש על הירח. סרט שמילוש פורמן ביים אותו, סרט אדיר, ואחד הגגים שלו, הוא היה קומיקאי, הוא היה מגיע לקולג'ים, ואנשים חיפשו לראות את החלק המצחיק, והוא היה מוציא את הספר The Great Gatsby, ויושב פשוט מקריא אותו, וכאילו היה הגג שלו, אנשים באו למופע סטנדאפ, ופתאום מגיע בן אדם מקריא להם ספר, לא מצחיק בכלל. אתה אומר מוזר באווירה. כן, מעניין. בקרוב בארצות הברית. אני ממליץ מאוד על הסרט הזה למי שלא ראה. ממש, כי הוא סרט מטורף, גם הסיפור חיים של אנדי קאופמן. אני לא אעשה לכם ספוילר, אבל הוא מת ממחלה קשה. ג'ים קרי עושה אותו אחד לאחד. יש סרט בנטפליקס, סוג של מאחורי הקלעים של הסרט. קרי מספר מה הוא חווה בזמן, הוא לקח את התפקיד הכי טוטלי שראיתי של מישהו שמגלם דמות אי פעם. זה מופר, כן. כי אנדי קאופמן גם היה קומיקאי קצת... מה, מג'נון? הזוי, מג'נון, היה לו דמות, קרא לה טוני קליפטון, שזה כאילו אלטר אגו שלו. כזה. הוא ידע לעשות את העבודה, כן. אוקיי. וואלה מעניין מה שאתה אומר, מה זה יש אותך? אתה חושב על מועד להוציא את הספר שלך? צריך לעבור, להגוע כמה סיפורים, מקווה שאני אסיים את זה תוך כמה חודשים. כן? כן, אני אלך על משהו הוצאה עצמית, ונמכור אותו באונליין. כמו שעושים היום, נגיד את זה ככה. כן. טוב, אחי, מודה לך מאוד, היה כיף לא נורמלי. זה לך, אני היה כיף. כיף לא נורמלי. דש לזה. זה פודקאסט לא צנזורה. הנה, דרור, שמעת מידע שלך לחדש, תנו לו לייק, תגובה, שיתוף, תנו סאבסקרייב לערוץ שלנו, אם אתם רוצים לשלוח לנו עצות, כמו ששמעתם עכשיו, advice, strudel, no, censorship, censorship, S,
info@strudel.com, או אם אתם רוצים לתת לנו כל מיני הצעות כאלה ואחרות, info@strudel.com. מידן, שוב, תודה רבה, אח שלי, היה כיף, לא נורמלי. נהנה ממך גם ביומיום וגם פה, אחי, כל שנייה איתך זה פלוס. ולכם הצופים שלנו, תנו בראש, אוהבים אתכם המון, צפו בעוד סרטונים, גם יש את החיתוכים של הפרק הזה. צ'או.